אני אברהם וואסה, בן 26, אני צייר ואמן מפרדס חנה. התחלתי את הדרך הזאת לפני 3 שנים, זה כלי לביטוי עצמי בעצם. כשהציעו לי ליצור יצירה בנושא הזה, הרגשתי אחריות. הרגשתי שאני חייב לתת דעה בעניין, כי אני חושב שהתפקיד שלי בעולם, כאמן, הוא לדבר על נושאים כאלה שלא מדברים עליהם ביום יום כל כך, לפחות לא בצורה עמוקה. בחרתי לבוא ולהתמקד באוכלוסייה שלי, שזאת הקהילה האתיופית. לקחת אותם למקום הזה של לא משנה מה הצבע שלך, בסופו של דבר אתה צריך לקחת את הצבע שלך ואת הזהות שלך למקום של מוטיבציה. לשאוף קדימה עם מה שיש לך. במדינה שלנו לא קל להיות אדם שחור, לא קל להיות אתיופי, וזה בא לידי ביטוי בכל מיני תחומים שאנחנו לא מצליחים בהם או שלא מקבלים אותנו כל כך. השם של הציור הוא כנפיים שחורות. זה בעצם אומר שלא משנה באיזה צבע הכנפיים שלך, במקרה שלנו הכנפיים הם שחורות. לקחת את הכנפיים השחורות שלך ולעוף איתם קדימה פשוט. בעיני החברה הדרך שלך כבר סלולה. אתה עוד אדם שחור שכנראה לא יצליח. הרוב לא יודו בזה, אבל זאת האמת. ובדיוק בגלל זה צריך לבוא ולהוכיח שכנפיים שחורות לא פחות טובות מאחרות. אני מזמין אתכם לבוא ברביעי לשמיני, האירוע במרכז צעירים, זו חוויה מאוד עוצמתית וחזקה, חוויה מרגשת.